של שלג. זה שלג. שלג. שיקה. תגיד לי, אתה קנית אוכל מוכן, נכון? אתה יודע מה זה? כמה עולה קובל מצוגן גוגל? קובל גוגל מצוגן, כמה עולה? באיזה גודל? זה ארוך הזה? כן. זה ספק. שלג. You love Justin Bieber, Koichika? כמה יש בקילו? 20? איך זה סוגה? בקיצור, המורים בבית ספר של מאיה הזמינו אצלי כל המורות עלי גפן וקובל מצוגן. איך אני לוקח את זה? עכשיו, קופסה של עלי גפן, כאילו אני לא מעט יעשו חמדה, אני לא חמדה. נו? כמה עומד? כמה יש בקילו? מבושל? אוקיי, כמה יש בקילו? יפה. אוקיי. אז אני עושה חצי קילו גריש. יוצא לי 35 טוב בנקודה לעבוד. אני עושה את המגריש. רק משחק אותה לי. הבנת? אני עושה אותה כמו... כאילו אני עושה אותם ארוכים ומערכת אותם בדיוק, אני לא עושה את זה בשמן עמוק. אני עושה בשמן רגיל והופכת אותם. הבנת? יוצא לי 35 אחדים בחצי קילו. אבל יוצא גודל טוב, לא קטנים, ראתה את זה נפתח. כמה אני אקח על זה? הארוך הוא... קח את הארוך תמעך אותו. הוא רוצה את אותו דבר, אם אני עושה אותו ארוך? בטח, בשר, בצל, תבלינים, צנובר. איך אני אקח להם? עכשיו אמרתי לה מחנכת, תאכלי, אנחנו נפגש שנה הבאה. שלג. אמרה לי, לא, זה היה כבר, אוקיי, אני לא בעד שחד אותך או משהו. תאכלי, תן לי, אנחנו נצחק בספטמבר. מה אני אגיד לה? אמרה לי, לא, אז אני אשלח כמה שזה נראה לי. אם לא תשלחי לי כמה, אני אשלח כמה זה נראה לי. כי לקחתי לבית ספר למסיבת ציור, וכולם נדלקו על זה. זה הדבר הראשון שנגמר. אז אמרתי לה. אז היא אמרה לי, אמרתי לה, תאכלי, תיתן לי. היא אמרה לי, אני טעמתי, אני יודעת לטעם, בגלל זה, אם לא היה טעם. אתה בשיטה שלי. אז היא אמרה לי, אני אשלח כמה שנראה לי. אני ברגל קשירה. איזה חמוד, כמה אני זה הכוונה שלי. אמרה לי, אז אני לא מוכנה, אמרתי, תיתן לי, אמרה לי, אני טעמתי, בגלל זה התקשרתי. אבל כמה יש בקילו? כמה קובות יש בקילו? כן. וואו. כמה יש? יענו כל העבודה שלי, אני אקח 40 שקל? פה אני מתגנת להם את זה.
אתה אומר לי? מבושל. מבושל. כמה? לקילו. נו, אני כל העבודה שלי יושב למכור את זה ב-40 שקל? אוקיי. No, I love you. 40 שקל. זהו, לא? 38? ביי. ביי. ביי לכולם. אוקיי. אוקיי. בסדר, אז אני שולח